שלום לכם וערב טוב, אתם על המהדורה המוקדמת של תא הכתבים, ערב טוב נועה שפיגל. ערב טוב, יובל קרני, טוב. עדיין במלחמה, טוב. אבל מקווים שיהיה טוב. ערב מקווים לטוב. כן. אנחנו ננסה לסכם היום את כל האירועים על סדר היום, גם הביטחוניים, גם הפוליטיים, וגם מה שביניהם. לפעמים גם, אפשר גם לדבר גם על נושאים אחרים, לחזור קצת לסוג של שגרת כמה שאפשר. יהיו איתנו כאן חברי כנסת, נדבר על הבחירות לרשויות המקומיות, וכמובן גם עדכונים צבאיים וביטחוניים. אנחנו רוצים לפתוח ולומר ערב טוב לחבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד, שלום. שלום, ערב טוב. בוא נתחיל עם התקציב, נועה. כן. תקציב המדינה. הוא עבר בממשלה. כן, עבר בממשלה, אבל אתה יודע, אני דווקא רוצה לשאול אותך משהו הפוך. עזוב את הממשלה. האם אתה חושב שבכנסת יש סיכוי שלא להעביר את התקציב, כי שמענו ביקורת גם מח"כים מהקואליציה, גם מח"כים מהליכוד, נדמה לי שחבר הכנסת מלביצקי מהליכוד. כן, היום בצהריים מתח ביקורת. אגב, זה לא פעם ראשונה שהוא מותח ביקורת, השאלה עד כמה זה אפקטיבי, עד כמה באמת נראה את התקציב הזה מגיע לכנסת, ועובר שינויים, או שזה הכל, אתה יודע, רעש וצלצולים. קודם כל, כן, גם חנוך מלביצקי וגם אלי דלל, אגב, שניהם חברי ועדת הכספים מטעם הליכוד, שזה גם חשוב. אני חייב לציין שעוד במהלך הדיונים על התקציב התוספתי ל-2023, הם אמרו שאומנם הפעם הם מצביעים בעד, אבל אם יהיה המשך ההתנהלות הבלתי אחראית של הממשלה, כולל חוסר הסכמה לסגור משרדים מיותרים, ולקצץ בכספים קואליציוניים, אז הם לא יתמכו בזה. אז היום היו אמירות, גם של חנוך וגם של אלי. אני מקווה שהם יעמדו בזה ויצטרפו אליהם עוד חברי הקואליציה. כי באמת, אנחנו מדברים על תקציב המלחמה. בתקציב המלחמה יש עקרונות, ועיקרון הכי חשוב זה כל שקל צריך להפנות אותו לצורכי החזית והעורף. אם זה לא קורה, אז צריך לשנות את זה. לא, אבל צריך לומר שהעבירו הרבה, כן, אבל צריכו גם חברי קואליציה, ואנחנו נעצור את זה. אבל חבר הכנסת בליאק, צריך לומר ביושר שכן, הגדילו משמעותית את תקציב מערכת הביטחון, אבל גם הוסיפו למשרדים שמה שנקרא מעטפת של המלחמה הזאת, גם הבריאות וגם שירותי הרווחה וגם משרדים שבאמת מטפלים, מה שנקרא בהדי האירוע הזה. אני לא בטוח שהוסיפו, אני שמעתי לקיצוצים, 108 מיליון שקלים בסל התרופות, וקיצוץ לא קטן בשעות לימוד בחינוך ממלכתי, ושמעתי 0.5 מיליארד שקל בתקציב במשרד התרבות והספורט, ו-20 מיליון שקל קיצוץ בסיוע בשכר דירה לעולים הכי עניים, ולגבי התוספת... אני שמעתי לפחות, רק שנייה, אני... אני חושבת שאולי זה חלק מהבעיה, כי אתה שמעת, אני לדוגמה שמעתי על הרווחה, הרוחבי, על הרווחה, שהולכים, סליחה על הביטוי, לאכול אותה, ובאמת, אני מקורת במשרד הרווחה, אומרים לי שעם הקיצוץ הרוחבי העיוור הזה באמת, הם לא הצליחו להרים את הראש מעל הקרקע. אז זה בדיוק מה שאני רוצה לומר. כמה צריך רווחה תמיד, ועוד יותר אחרי מלחמה, או תוך כדי מלחמה. המשרדים האלה משרדים ללא עודפים, ושר האוצר דיבר על שינוי בסדרי העדיפויות ועשה את ההפך, כי הקיצוץ הרוחבי זה לא שינוי בסדרי העדיפויות. ואם מוסיפים כסף למערכת הביטחון בלי לעשות שינוי בסדרי העדיפויות על ידי הגדלת הגירעון בלבד, אז יש לזה מחיר. רק השנה אנחנו נשלם כבר 4 מיליארד שקלים על הגדלת הגירעון בשנה שעברה. בסוף, הכסף הזה בא על חשבון הציבור. הציבור משלם אותו על חשבון המיסים, על חשבון הקיצוץ בשורתים. אבל ברור שצריך להיות קיצוץ, כי ברור שיש פה מלחמה שמתנהלת, שעולה כסף. אבל לפני שמגדילים את הגירעון, אנחנו חייבים לנצל את כל המשאבים שיש לנו. וקודם כל, כן, אני אחזור על זה פעם אחר פעם. לקצץ בכספים הקואליציוניים לפחות 70%, וזה 6 מיליארד שקלים, ולסגור משרדים מיותרים. הם השאירו את כל המשרדים, את כל המשרדים האפקטיביים, באמת השרים שלא עושים שום דבר, פורסם היום יומן של השרה מאי גולן. נכון. אני לא רוצה אפילו להגיד על זה משהו.
צריך לסגור את המשרדים האלה, זה 2 מיליארד שקלים, זה כסף שהוא לא קטן, בניגוד לדברים של שר האוצר וראש הממשלה, וחובה לעשות את זה, ואני שמח שיש גם קולות בקואליציה שאומרים את זה. אז אני רוצה רגע לחזור איתך לשאלה ששאלנו בתחילת השיחה איתך, האם אתה באמת מאמין שהחברי הכנסת מהקואליציה, שכרגע עושים קצת רעש, אגב, לא רק חברי הכנסת, גם השר קרי, שעושים קצת רעש על התקציב עכשיו, באמת ילכו צעד אחד קדימה ויגרמו לזה שישנו את זה, שיסגרו משרדים, שיהיה איזשהו שינוי מהותי. אגב, צריך גם לומר שבמקרה הזה, להבדיל משנים קודמות, יש גם אי ודאות פוליטית לגבי מתי יהיו הבחירות ומתניהו ימשיך. כלומר, יכולים להיות ח"כים בליכוד מהשורות האחוריות שירגישו הרבה יותר משוחררים וחופשיים להצביע על פי מצפונם ולא על פי איזושהי מחויבות קואליציונית סיעתית. כן. תראו, התפקיד שלכם זה לפרשן, התפקיד שלי זה לעשות את המקסימום כדי לעצור את זה. אני לא יודע איך זה ייגמר, אני רק מבטיח שאני כמרכז האופוזיציה בוועדה, וכל המפלגה שלי וכל חבריי, אנחנו נעשה את המקסימום, אנחנו נסביר, אנחנו נעלה את הסוגיות, אנחנו ננסה לשכנע, כי התקציב הזה הוא רע, הוא באמת, הוא פוגע מאוד קשה בעתיד הכלכלה שלנו, בעתיד הילדים שלנו, כך אנחנו מבינים את זה, והתפקיד שלי זה לעצור את זה. עכשיו, אם אני אצליח או לא אצליח, אני לא יודע, אני מבטיח לעשות את המקסימום. ובקשר הזה גם החבריי מהמחנה הממלכתי, הם צריכים להבין, שלהצביע נגד וסוג של לצאת ידי חובה, בשלב הזה זה לא מספיק. הם צריכים לצאת מהממשלה הזאת, להצטרף אלינו ולעשות הכל כדי להחליף את הממשלה הזאת ולהגיש התקציב אחר, תקציב אחראי. טוב, אבל אתה יודע, הם לא שם בגלל התקציב, הם לא, אבל כן, אבל חבר הכנסת בליאק, הם לא שם בגלל התקציב, הם לא שם בגלל נציבת שב"ס, עם כל הכבוד לקטי פרי, הם שם אך ורק בעניין המלחמה, אז אי אפשר לצפות שהם עכשיו יפרשו בגלל תקציב כזה או אחר, אבל בוא, אנחנו רוצים להתקדם. ולשאול אותך, אתמול בישיבת סיעת יש עתיד, יושב ראש המפלגה שלך, ראש האופוזיציה, איך אומרים, יצא ב-200 קמ"ש על מבקר המדינה, בוא נראה קטע מהדברים. מבקר המדינה החליט לחקור את כשלי, את מחדל 7 באוקטובר, גם פנה לצבא לבקש מסמכים בעניין הזה. מה אתה חושב על חקירה של מבקר המדינה את מחדל 7 באוקטובר? אני אענה קודם לשאלה השנייה. זה מבקר מטעם שמנהל חקירה מטעם. שהמטרה היחידה שלה זה למנוע ועדת חקירה ממלכתית. את המחדל הביטחוני הגדול בתולדות המדינה לא יכול לחקור מבקר המדינה, ואי אפשר להשתמש במוסד מבקר המדינה בשביל לחסום את מה שצריך לקרות. מה שצריך זה ועידת חקירה ממלכתית. יש שני גופים שיכולים למנות... מה זה מבקר מטעם? מה זה מבקר מטעם? בדיוק מה שאני חושב. זה מבקר שנתניהו מינה, שלא הוציא מסקנה אישית אחת נגד הממשלה הזויה הזו, ושעובד אצלם. ומה שאנחנו צריכים באמת זה ועדת חקירה ממלכתית. יש שני גופים שיכולים לעשות ועדת חקירה ממלכתית. אחד זה הממשלה, ואחד השני זה ועדה לביקורת המדינה, לפי סעיף 48 לדעתי. ולפיכך, אחד מהם יצטרך להכריז על ועדת חקירה ממלכתית. זה המוסד היחיד בראשות שופט עליון שיכול לחקור את המחדל הנורא בתולדות המדינה ולהסיק מסקנות נגד מי שאשם. זה לא מפתיע שנתניהו מנסה את זה לעצור. תגיד, הרי בסוף מבקר המדינה הוא אחד משומרי הסף, אתה יודע, והשאלה אם לפיד לא עושה פה איזושהי, אתה יודע, התקפה על אחד משומרי הסף, אותם שומרי סף שאתם הגנתם אליהם בחירוף נפש כל השנים האחרונות. מבקר המדינה הוא בהגדרה אחד משומרי הסף, השאלה אם מבקר המדינה הזה הוא שומר סף. מה אתה חושב? אני מדבר על עובדות, אני רוצה להזכיר שכשהוא נכנס לתפקיד, כמדומני זה ב-2019, הצד הראשון שהוא עשה, הוא סגר את האגף למאבק בשחיתות במשרד מבקר המדינה, ומאז בעצם לא יצא דוח אחד שמטפל בשחיתות הציבורית. לדעתי לפני כמה ימים פורסם דוח מבקר שחסרים הרבה מאוד דירקטורים בחברות ממשלתיות, רק לא ברור בעצם מי לא מינה אותם. אז אני רוצה לעזור להם. מי שלא מינה אותם זה השר דודי אמסלם. זה לא נכון, סליחה, אני רוצה לתקן אותך, משום שהדוח שהמבקר פרסם אתמול בעניין החברות הממשלתיות, מתייחס ל-22 ומחצית הראשונה של 23, כאשר דודי אמסלם נכנס לתפקידו באפריל 23, מה שמשאיר לו... מספר חודשים מאוד מצומצם כדי להשפיע על מינוי דירקטורים בחברות הממשלתיות, אז אי אפשר להאשים רק את דודי אמסלם.
אוקיי, אז טעיתי. ובכל זאת, כל הדוחות שיצאו בשנים האחרונות הם ללא מסקנות אישיות, וגם הבדיקה הזאת היא מעלה לא מעט שאלות, אבל בכל מקרה היא לא מחליפה הקמת ועדת חקירה ממלכתית שמחייבת מציאות, ואנחנו נעמוד על כך. אתה חושב שבעולם, אתה יודע, במסגרת, לא יודעת מה, התיקונים שיהיו אחרי המלחמה, חזרה לשגרה, שינוי וכולי, צריך גם להחליף את מבקר המדינה? לא יודע, במידה ויהיה לזה רוב בכנסת, אבל בעיניי העמדה הזאת, שוב, אני לא רוצה לדבר על אדם כזה או אחר, אבל במבחן התוצאה, מה שהכי מפריע לי בפעילות המבקר, שהוא אגב רואה חשבון, ואני מדבר איתו, ואנחנו מנסים גם פה ושם לשתף פעולה. אבל עצם העובדה שהוא בעצם סיכל את האגף למאבק בשחיתות, אני חושב שזה פוגע בתור המידות בכל השירות הציבורי. גם הבדיקה הזאת, שוב אני אומר, בעיתוי הזה, הוא כבר הודיע שתוך 6 חודשים הוא מתכוון לסיים אותה, זה מעלה לא מעט שאלות. חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. תודה. טוב, מה חשבת אתמול על השיח במליאה, שיח ההדלפות בין השר דודי אמסלם, תקף את... אתה מעמיד אותי בסיטואציה מאוד לא נוחה, שבה אני מצאת מצלמה ואני צריכה לדבר יפה. אבל בגדול... תדברי במסגרת הכללים שהמצלמה מוכנה לספוג. זהו, אני, איך נאמר זאת בפוליטיקלי קורקט, הרגשתי סלידה רבה מאוד ממה שהתנהל אתמול במליאה. זה בלתי נתפס שבזמן שיש לנו חיילים שנהרגים כל יום, 136 חטופים בשבי למעלה מ-100 יום, בזמן שמאות אלפים עדיין במילואים, בזמן שאנשים פה מיום ליום נשמטת להם הקרקע מתחת לרגליים, גם אנשים מן הסתם בגלל המלחמה נמצאים במצב נפשי לא טוב, גם מבחינה כלכלית, ואנחנו צריכים לראות את זה בכנסת. באמת, זה בלתי נפס בעיניי. אנחנו רק נחבר את הצופים והצופות, רק בואו נראה את זה, קצת לפחות. אני תמיד שואל את עצמי מי הדליף. אז אני מסתכל, מי נהנה מההדלפה? מי יש לו אינטרס? מי תיאר את הסיטואציה השקרית? אז אני אומר לכם, בראש שלי, זה הם הדליפו, טרופר והשני, וגנץ. אבל איך אתה לא מתבייש? בגלל שהם רצו... רק שנייה. בגלל שהם רצו להכחיך אותנו. ואני אגיד לך משהו. תגיד לי, בוא... ועברנו, רק שנייה, ושבוע, ודרך אגב, זה מהכיוון שלהם, בכיוון שלהם, בגלל שזה הסיפור שהיה, או בכיוון של האנשים האחרים שנמצאים בתוך המערכת הצבאית. אתה שומע, השר אמסלם? קודם כל אני מקווה שתתנצל על האשמה החמורה ועל השפה הנמוכה. האמת שדי מאסנו בשפה הזו ובדרך הזו. אני רק חושב, אתה נורא, היה לך חשוב לדבר על כאבי הבטן שלך, אבל השר אמסלם, תחשוב על כל המילואימניקים, תחשוב על כל המשפחות השכולות, תחשוב על כל המשפחות של החטופים, שעכשיו שומעים אותך, עולה פה, ומה חשוב לך עכשיו? להמשיך לגדף, לדבר בשפה הזו. אני חייב להבין. כן, לפני שאתה, מדובר בחלק קטן מכל הבאמת, האירוע בלתי נתפס. לא, זיקקנו את האירוע לדקה וחצי. לא, כי היה הוא גם יצא על גלעד קריב, פרסונלית וזה, ומזרחים ואשכנזים. הריטואל הקבוע, אני באמת לא מבין למה השר דודי אמסלם צריך להמשיך עם הקטטות הפוליטיות האלו. יש לו 4 תפקידים. כן, זה בדיוק העניין, אם יש לך כל כך הרבה זמן לבנות קצת את הכל. רגע, נספר, אם נשאל את הצופים, את הצופות בבית, איזה שר דודי אמסלם? מה דודי אמסלם? לא בטוח שאנשים ידעו. אז בוא נזכיר, הוא גם שר במשרד המשפטים, גם שר המקשר בין הממשלה לכנסת, גם שר לפיתוח אזורי, וגם שר האטום. כלומר, יש לו כל כך הרבה תפקידים. 4. 4 תפקידי שרים. במקום לעבוד בתפקידים האלה, אתה עכשיו עולה לקוטט עם ה... אבל תשים לב מה קורה פה. אנחנו מתחרפנים, סליחה על המילה, מזה שמתנהלים ככה במליאה. במקום באמת להשתגע מזה שאמסלם בתקופה כזאת, שאנחנו יודעים שאנחנו הולכים לקראת תקציב שהולך לחתוך, שאנחנו הולכים לקראת, באמת, הולך להיות פה לא פשוט כלכלית, לפחות נגיד מוותר על איזה משרד, 2, כי... אגב, הציעו לו לוותר על המשרד לפיתוח אזורי, הוא לא הסכים.
זהו, כן. צריך המון פיתוח אזורי ברגעים אלה. אגב, גם השר המקשר בין הכנסת לממשלה. זה נורא חשוב שיהיה שר שידבר בין הממשלה לכנסת. לא, באמת, כאילו. הם לא מבינים איפה אנחנו חיים. זה באמת מתסכל. אני רוצה להגיד לך, בתור כתבת פרלמנטרית שנמצאת פה לא מעט בכנסת, לפעמים התחושה של הניתוק ממה שקורה בחוץ, היא באמת בלתי נתפסת. טוב, אנחנו נמשיך לנושא הבא. מפלגות צעירים מכל רחבי הארץ שלחו מכתב לשר הפנים, משה ארבל, בדרישה שיאפשר פטור מארנונה למילואימניקים בשנת 2024. הייתה אגב גם הצעה דומה של חיים ביבס, יושב ראש מרכז השלטון המקומי. לא פטור, הוא אמר, תנו להם הנחה של 25%. לא משנה אם אנחנו מסתכלים על ההצעה הזו, על המצעה של ביבס. כן. יש בה היגיון רב כמובן. כן. איתנו בנושא הזה חן קראוס סמכוני, סגנית ראש עיריית תל אביב, יושבת ראש מפלגת הצעירים. שלום חן. אנחנו בסדר, אבל קצת לא נעים להתעסקל אותך. נראה לי שאת יודעת, יראה שר הפנים את מכתבכם הנוגע ויענה כמה מילים יפות, כי הוא בן אדם... רגע, אז בוא נשאל אותה קודם אם במקרה שר הפנים ענה. עדיין לא ענה, אולי אחרי שעסקה איתכם אולי הוא יענה, אז עדיין מחכים. טוב, כן, צריך לומר... שר הפנים, אם אתה צופה בנו, אז מחכים לתשובות שלך. הוא אחד שעונה ומתייחס. זהו אחד שעונה ומתייחס, נכון. ומגיב לכל אחד. בואי תני לנו באמת, קודם כל, מה זה מפלגות צעירים מכל רחבי הארץ? אז בעצם, שבי באוקטובר היינו, תלוענו בתחושה ובהבנה שאנחנו, שיש פה בעצם... יש פה קשל רחב, ויש איזשהו דור שצריך לתמוד דרך לנו, לדור שלנו, לדור הצעירים, שאני חושבת שבמלחמה הזו הראה איזה הנהגה, איזה הובלה, איזה גבורה יש בדור שלנו. וזה מאוד מתסכל שאתה רואה את האנשים שיושבים שם בכיתות האלה, ואתה אומר, אנחנו צריכים לקחת הובלה, אנחנו צריכים להיות שם. בתוך את כל זה, מאוד חשבנו מה לעשות, אנחנו במפלגת צעירים של תל אביב, ופעמים מפלגות צעירים ברחבי הארץ, הייתה הענות מאוד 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 גדולה של כולם, והבנה שמפלגות הצעירים, הצעירים שרוצים לקחת אחריות בשלטון המקומי, אנחנו בעצם בשלטון המקומי, אנחנו חוד החנית, אנחנו הראשונים שהולכים לדבר על ההובלה החדשה שמדינת ישראל צריכה. וב-27 לפברואר, אני מקווה שכמה יותר מפלגות צעירים שיחד התאחדנו, יכנסו לתוך הרשויות המקומיות, ויהיו כוח צעיר משמעותי וגדול, שיפעל ויביא את הקול של הדור שלנו. בואי נחזור רגע ליוזמה שלכם, על העניין של הארנונה. את יושבת בעיריית תל אביב, בדקתם את ההשלכות של זה? זה בכלל אפשרי, הרי אנחנו מדברות על אחוז מאוד מאוד גבוה של אנשים צעירים שהם אלה שמשלמים את הארנונה וגם אלה שהולכים למילואים. האם בכלל יש לזה התכנות? ועוד שאלה טכנית, חן, האם הרשות תישא בנטל או שאתם דורשים ממשרד הפנים שיישא בנטל, כלומר מהמדינה? אנחנו רוצים להעלות את זה לשיח ולמודעות, ושנייה לעצור ולדבר על זה. תראו, בשולחנות קבלת ההחלטות, אין מספיק צעירים, אין מספיק מילואימניקים, אין מספיק בעלי עסקים, אין מספיק נשות מילואים, בעלי במילואים מהשביעי באוקטובר, אני אימא צעירה, ואני מתקעת כאם חד הורית בתקופה הזאת, במקביל לקמפיין בחירות, במקביל לתפקיד שלי בעירייה, וככל שיהיו יותר צעירים בקבלת ההחלטות, אז היכולת להשפיע ולהבין מה צריך ואיך צריך, הוא מאוד משמעותי. אני מאוד שמחה שיושב ראש השלטון המקומי, גם הוא מבין את המשמעות של זה, וביקש הורדה של ארנונה. אני אגיד, אנחנו צריכים לדבר על זה, אבל אנחנו נמצאים 3 חודשים, כמעט 4 חודשים אחרי תחילת המלחמה, וזה עדיין לא ברור מאליו. נשות המילואים, לקח המון זמן להבין את הצורך שלנו, ואני חושבת שכל זה, כי פשוט לא ממקום רע. מקבלי ההחלטות שנמצאים בקבלת ההחלטות, בשולחן קבלת ההחלטות בקבינט המדיני ביטחוני, הם לא הקהלים האלה, הם לא הצעירים שנמצאים שם, וההחלטות הן החלטות שמשפיעות על היום-יום של מי שנמצא שם. שאלה אחת שאני חייבת לשאול ככה, איתך לסיום, מועד הבחירות המקומיות נדחה לסוף פברואר, האם את חושבת שבאמת יהיה אפשר לקיים כמו שצריך את הבחירות המקומיות בסוף פברואר? תראי, בינתיים זה בסוף פברואר, ואנחנו מתכווננים לשם. אני מרגישה שהקשב הציבורי מאוד לא נמצא שם. מאוד קשה לדבר על זה, ואני אגיד שגם לנו, היה לנו... טוב, יש מלחמה. נכון, חלק ממה שאנחנו עושים עכשיו זה תו המילואים. אנחנו מחלקים בעסקים בתל אביב, במקביל למה שאנחנו עושים בתחום ארנונה, מחלקים תווי מילואים. השקנו את תו המילואים,
ביום שהיה את האירוע הנורא לפני שבוע... זה באמת יהיה זמן נהדרת, אבל את חושבת שנצליח להגיע ל-27 בפברואר ולקיים בהם בחירות? של 9 חיילים שנגעו, אז אני רק אסיים את המשפט, ואז, ובאנו להשיק, וזה היה המצב. זה מאוד קשה לקיים בחירות, ועם זו, אנחנו, אני מרגישה שאנחנו משווים למנהיגות, אם זה מה שיוחלט וזה מה שיהיה, ובעזרת השם, שהמצב הביטחוני יאפשר לנו את זה, ואנחנו לא נהיה במקום אחר, אנחנו נתקבלן שם, ואנחנו מצד השני מרגישים שהעם רוצה אותנו ורוצה הובלה של צעירים שיקחו את האחריות ויוביל ברשויות המקומיות. חן קראוס שימוני, סגנית ראש עיריית תל אביב, יושבת ראש מפלגת הצעירים, תודה רבה, בהצלחה. תודה רבה לכם. טוב, אי אפשר שלא לדבר על החטופים, על 136 אנשים שלנו, שעדיין נמצאים בעזה, זה לא נתפס. וגם בשורות הרעות לא מפסיקות להגיע, אז מוקדם יותר היום, ראיינה רותם גולן שלנו במטה החטופים את אביבית, אחותו של חנן יבלונקה שנחטף לעזה. בואו נראה את הדברים. שלום יובל ונועה, יום ה-102, 136 חטופים וחטופות שמוחזקים בעזה, המשפחות שלהם מאז התהפכו החיים שלהם ב-180 מעלות, אנחנו גם אחרי כמה ימים טעונים של עוד סרטון פרופגנדה של חמאס, שבו רואים חטופים חשש כבד לחייהם של שניים מהם, של איתי סבירסקי, בן ה-38, ושל יוסי שרבי, בן ה-53, עוד חיים מנועה ארגמני שנמצאת בסרטון ומספרת, כפי שחמאס מבקש ממנה לספר, שהשניים אינם בין החיים. כאמור, דובר צהל מעדכן שיש חשש כבד לחייהם, 102 ימים לתוך הסיוט הזה. אני רוצה עכשיו להגיד שלום לאביבית יבלונקה אבדי, אחותו של חנן יבלונקה, בן 42, שחטוף, נמצא עדיין בעזה 102 ימים. אביבית, תודה רבה שאתם איתנו. רק ביום ה-90, אחיך חנן הוגדר כחטוף, עד אז הוא מוגדר כנעדר, עכשיו אנחנו כבר ביום ה-102. איך מרגישה המשפחה שלכם 102 ימים לתוך הסיוט הזה? ימים לא קלים, כמו שהתחלת ואמרת, 102 ימים זה לא פשוט. יש איזושהי תקווה שהפכנו להיות משפחה של חטוף, אחות של חטוף. שבמקום נעדר. במקום המילה נעדר. אז מעלה איזושהי תקווה שנקבל את חנן ונקבל אותו כמה שתי יותר מהר יחד עם כל ה-135 חטופים שאיתו בשבי. ואנחנו צריכים להיות חזקים. זה ימים שבאמת צריך כל יום, זה לקום בבוקר ולהגיד לעצמך ולתת לעצמנו כוח, לקום חזקים, מחוזקים ולהאמין שאנחנו נקבל אותם בקרוב. אביבית, אני אשמח אם תוכלי לשתף אותנו. אתמול ביתך עמנואל הייתה בת 17, הייתה בוועדת הכספים בכנסת ודיברה שם. אם תוכלי לשתף מהזווית שלכם, איך זה נראה, איך זה מרגיש? קודם כל, כאימא זה גאווה. שהבת שלי בת 17 יושבת, קודם כל יוצאת כבר למסע של ועדות כנסת עם משפחות החטופים בימי שני. נוצר מצב שהבת שלי כבר נכנסה פעמיים לוועדת הכספים. ומה שקורה שם היא פשוט מאוד מסבירה להם שכדאי להתעורר, כי אמא שלה כבר לא עובדת 102 ימים, והעסק שלי סגור, שלי ושל בעלי. מה העסק שלכם, אביבית? אנחנו מתעסקים בעולם התיווך, אנחנו מתווכים, אנחנו סגרנו את הכל. וואו. זה מקצוע שאם אתה לא שם, פשוט העסק לא עובד. נכון, אנחנו לא יכולים לעבוד. הסיבה שאנחנו לא עובדים זה אחד ששי, בעלי, מחפש את חנן מיום. השביעי לאוקטובר, זה אומר, עובד מול כל החמלים וכל הסרטונים לאתר את חנן. והשני זה שאני, עם ההורים שלי, יוצאת איתם יחד למסע הזה, להיות לידם, לחזק אותם. אנחנו התחלנו לעשות מסע הסברה, אנחנו יוצאים לבתי ספר, לחברות. היום עשיתי, מחר אני הולכת שתי חברות, להשמיע, לספר את הסיפור שלי, לספר את הסיפור של משפחת החטופים, מה זה אומר, מה זה מטה החטופים שאנחנו נמצאים ואנשים לא מבינים למה בעצם קיים דבר כזה. וזה לא קל, זה לא קל, כי אנחנו ממש באיזושהי עבודה עבור החטופים, להשמיע אותם, צריך לדעת מי אלה שיושבים שם, לא רק תמונה. יש דברים ויש סיפורים עליהם, יש פה גם משפחות שפשמות באמת קמו, הפסיקו את הכל, כי הן לא יכולות להמשיך לעבוד בלי להיות פה, בלי להשמיע את הקול כל היום. אז נוצר מצב שהבת שהיא מגיעה לוועדת הכספים וזועקת שכדאי להתעורר ולעזור להורים שלה גם, לתמוך בנו.
ואני מקווה שאולי אחרי אתמול שהיא כבר הייתה, שאולי באמת מישהו יבין שאנחנו צריכים את העזרה הזאת. לחלוטין, לחלוטין, לחלוטין. הדברים שלך נכונים לגמרי. במיוחד אנחנו רואים גם על הרקע את המילואימניקים העצמאים שנאבקים, המשפחות של החטופים שכל חיים התהפכו ב-180 מעלות ונאבקות להשיב את יקיריהם כשכל החיים שלהם השתנו לגמרי. ואת מדברת על הסיפורים שמאחורי כל תמונה כזאת, יש לך על החולצה את התמונה של אחי חנן. יש סיפור, אם תוכלי לשתף אותנו ולספר לנו על אח של החנן. אז חנן בן 42, יצא לבלות במסיבת נובה. כל החברים שלו שיצאו איתו נרצחו. לחנן מחכים בבית שני ילדים. ילד בן 9, ירין, אמילי בת 12. יש לי אחות הורית שמחכה לאחיה בתשוקה מטורפת. שני ההורים שלי המקסימים שמחכים לו. אז איך אפשר? איך אפשר? מה זה, איך אפשר שלא יהיה סיפור לכל אחד, מישהו מחכה לו בבית? אז הקטנים האלה, איך אפשר, איך הם יכולים להמשיך אחר כך את החיים בלי אבא שלהם? אז כמובן שעכשיו צריך להסביר להם שאבא שם חטוף וצריך להיות מלאי תקווה שהוא גם ישוב. וככה לכל חטוף, יש מישהו שמחכה לו בבית, יש משפחה שיושבת ומחכה. אביבית, אני הזכרתי קודם את הסרטוני התעמולה של חמאס. אני רק יכולה לדמיין מה זה עושה לכם כמשפחה, אם תוכלי לשתף אותנו, מה המחשבות שעוברות כל פעם כשיוצא סרטון כזה. אני אשתף הכי בפרט, הכי שלי, אני קודם כל חטפתי כאב בטן. הבן שלי הראה לי את התמונות דרך הטיקטוק, אני בכלל לא ידעתי. ומזל שהוא ראה רק תמונות וכל אחד שם אמר את שמו, ולא את הסיפור שאז שיתפת עכשיו, שמה שנוער גמני הייתה צריכה לבשר. ואני שמחה שהוא לא רק, אני לא יודעת איך הוא היה מתמודד עם זה, כי הוא חלק מאיתנו במסע להשיב את חנן הביתה ואת כל החטופים. ועכשיו שאת סיפרת את זה, אז הכאב בטן שלי מתעצם, כי אח שלי שם. וזה מפחיד, וזה מפחיד עבור כל משפחה שכל רגע וכל מצב נתון יכול לעלות איזה סרטון על היקר שלהם. ואני באמת שואלת את עצמי, איך מתמודדים עם זה? מה עושים עם הדבר הזה? מה עושים המשפחות האלה עכשיו שהם כאילו חשופים למידע כזה? אביבית, קודם כל, הלב יוצא. הלב לגמרי יוצא אליכם. אנחנו כולנו חווים את זה כאומה, ואתם ממש חווים את זה על בשרכם, בצורה הכי חזקה שיש, והכי קשה שיש. ויש כל הזמן דיבור בקרב המשפחות, בפאנלים, בדיווחים, מה צריך לעשות, איך לעשות, מה הפתרון, איך לפתור, איך להביא את המצב הזה לסיום. יואב גלנט, שר הביטחון, אומר אמש בהצהרה שלו שרק לחץ צבאי ישיג את מטרות המלחמה, שזה בין היתר השבת החטופים לביתם, ושאם תתפסק האש יחרץ גורלם של החטופים לשנים ארוכות בשבי. מה המחשבות שעולות אצלכם? אני מדברת רק בשם עצמי. ואני אומרת, ואמרתי את זה גם במפגשים, אני רוצה להאמין שמה שגלנט אומר, הוא יודע מה שהוא אומר. אני רוצה להאמין שהקבינט יודע מה שהוא עושה, כי אחרת אנחנו באמת לא נדע מה לעשות. ואנחנו קטונתי, אני קטונתי מלהביע דעה אם זה נכון או לא נכון. אני בסך הכל רוצה את אחי חזרה הביתה. איזה דרך? אני מקווה שעוד הפעם, שמה שגלנט אומר, הוא יודע שזו הדרך להשיב אותם הביתה. ואני מאחלת לו שהדרך הזאת תצליח לו, כי הזמן אוזל. הימים עוברים, השעות נהיות קשות, והמשפחות פה לא יודעת כמה זמן הם יחזיקו מעמד ככה לשבת ולחכות להם לבוא הביתה. אז אני מפה מאחלת לכל הקבינט באמת את ההצלחה שלהם, שהם יביאו לנו אותם הביתה, בכל דרך שהם חושבים לנכון להחזיר לנו אותם. אביבית יבלונקה, אנחנו לגמרי מחבקים ומחזקים אותך בשעות האלה. אנחנו מקווים שגם יינתן לכם מענה מטעם המדינה בתקופה הזאת שאתם לא מצליחים ויכולים לעבוד. ומעבר לזה, שחנן יחזור אליכם בריא ושלם כמה שיותר מהר, ישר לזרועות שלכם, ישר לזרועות של הילדים שלו. ושכל הדבר הזה כבר יתייתר ונוכל לקיים רעיון יחד איתו בשמחה ובחיוך. ואני אנצל ואומר לך קודם כל תודה רותם שאת פה איתנו. ואני אחזק את משפחות החיילים. ואני רוצה להגיד לחיילים המון תודה. באמת, המון תודה. העבודה הזאת לא קלה, היא קשה מאוד. ואנחנו פה, ואנחנו ממש מאמינים בחיילים שיחזירו לנו אותם,
ושגם הם יצאו משם בשלום. תודה רותם. אביבית, תודה רבה. אביבית יבלונקה עבדי, אחותו של חנן יבלונקה. תודה, תודה רבה. הנה, הנה גם רובן, אבא של חנן. אבא של אביבית קודם כל. אחר כך אבא של חנן. היא הבכורה, היא לפני כולם. יהיה בסדר, אבל קשה, אבל יהיה לנו בסדר. אנחנו מחזקים אתכם. תודה רבה, תודה. אז כאן, אם אתם משפחות החטופים, נחזיר עכשיו את השידור אליכם, קרני ונועה. תודה. תודה לרותם ותודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה ותכף חוזרים. מעברון, כתורון. מעברון וזה.